צעירותי למדתי בישיבת אור ישראל בפתח תקווה. ישיבת אור ישראל של אז היא ישיבה מצוינת עד היום, אבל אז היא הייתה ישיבה מיוחדת מאוד מאוד. ראש הישיבה היה הגאון הרב יעקב ניימן, זכר צדיק לברכה, היה צדיק יסד עולם, תלמיד חכם מופלג, בעל מידות אפלה ופלה. והנה פעם אחת הגיע בחור אחד, נער מרוקאי מרמת גן. הגיע לישיבה, התקבל לישיבה, והיה יושב בשיעור, יושב בשקט, ילד טוב, יושב בשקט, אבל היה נראה שהוא לא מבין, לא יודע מה קורה בכלל בשיעור, שום דבר. עכשיו, אור ישראל הייתה ישיבה מצוינת. כשהיה הפסקות, הוא היה שר, הבחור הזה היה בחור עליז ושמח, הוא היה שר, איזה שירים, השם ירחם, שירים מהרדיו, שירים מלאים, ניבול פה, השם ירחם. ככה עברו כמה ימים, והבחורים לא מצא חן ביניהם, מה פתאום, הוא לא מתאים לישיבה, בכלל לא מתאים. הוא לא מבין כלום, לא בלימוד ולא שום דבר, והוא רק שר שירים כאלו. אז החליטו לעשות משלחת אל הרב ניימן, ולבקש שיגרש אותו מהישיבה. נו, אז הם חשבו אחר כך, כיוון שהבחור היה מרוקאי, אז יגידו שזה אשכנזים נגד ספרדים, אז הם ביקשו ממני שאני אצטרף למשלחת, אם אני מסכים גם לבוא, ואז יהיה גם ספרדי ככה שזה ייראה, שזה לא בגלל שהוא ספרדי הבחור. הסכמתי, לפי תומי הסכמתי. נכנסנו אל החדר של הרב ניימן, והבחורים התחילו לדבר. עכשיו, הבחורים שנכנסו לשם היו המצוינים ביותר בשיעור. ממש כך. והם התחילו להסביר לו שזה מפריע, שהבחור הזה כך וכך. עכשיו, מי שהכיר את הרב ניימן, הוא היה בעל מידות, אציל, עדין נפש, צורת הדיבור שלו איך הייתה תמיד, היה מיוחד מאוד מאוד. והנה פתאום, אנחנו רואים הרב ניימן אחר. הרב ניימן קם בכעס גדול, והתחיל לצעוק, בכעס, חוצפה. מי אתם בכלל? אתם תנהלו לי את הישיבה? תצאו מפה! והוא התחיל לדחוף אותנו בידיים. אנחנו היינו נבוכים מאוד, ונמלטנו כל עוד נפשנו בנו. נו, אחרי כמה דקות, הגיע הבחור אחד אליי, ואומר לי, הרב ניימן קורא לך. נבהלתי מאוד, מה הוא רוצה ממני? נכנסתי אליו לחדר, ואז הוא אמר לי, תשמע, אני לא חייב לאף אחד דין וחשבון את מי אני מקבל לישיבה, את מי אני לא מקבל. אבל אתה ספרדי, אתה הבן של הרב עובדיה, אני רוצה להסביר לך שאתה כן תבין למה קיבלתי את הבחור הזה. ואז הוא אומר לי כך, שהבחור הזה הוא בן בכור, במשפחה שיש להם 10 ילדים. האימא מאז ומתמיד הייתה דתייה. האבא לא. התלמיד הזה לא מזמן היה לו בר מצווה, והוא התחיל לעשות קידוש בבית. כשהוא עושה קידוש, אבא שלו נותן לו מכות. לא מרשה לו לעשות קידוש. אבל האימא נלחמת. היא רוצה שהילד הזה ילמד תורה, שהילד יהיה ירא שמיים, יש ממש ריב בבית על הנושא הזה. ואז הוא אומר שהאימא באה לפניו ובכתה בדמעות, בבקשה, תציל את הבן שלי, תקבל אותו לישיבה, תקבל אותו שישאר ירא שמיים. הוא הבן הבכור, הוא ההמשך של כל, אחר כך כל הילדים יהיו אחריו גם כן. אומר הרב ניימן, בדקתי את התלמיד, נכון, בסדר, הוא לא מתאים, הוא לא יודע התורה, הוא לא למד גמרא מעולם, אבל בכל זאת, הוא הראשון. קודם כל, נעשה ממנו יהודי טוב. קודם כל, שיהיה יהודי טוב. הוא אמר לי, הרב ניימן, כשיש רעב, לא חושבים מה אוכלים, העיקר לאכול. אוכלים מה שיש. אז קודם כל, זה כמו רעב, קודם כל, שיהיה ירא שמיים. ודבר שני, אם בזכות זה אני גם כן אצליח להציל את כל האחים והאחיות שלו שבאו אחריו,
אז זה יהיה שכרי, זה יהיה חשוב מאוד. ואז הוא אמר לי, הרב ניימן, במקום לבוא ולהגיד למה קיבלת, למה שלא תנסה לקחת את התלמיד הזה, תיתן לו כל יום חצי שעה, שעה, ותתחיל ללמד אותו. הסכמתי, יצאתי החוצה, סיפרתי לכל החברים שלי מה שהרב ניימן אמר, ומיד הגשתי לאותו תלמיד, וקבעתי איתו חברותה חצי שעה כל יום. כשראו כך כל החברים שלי המצוינים שהיו באור ישראל, כל אחד מהם גם ניגש, והקדישו לו זמן. אני זוכר את שמו, אני זוכר הכל, את כל הפרטים, אני כמובן לא אזכיר את השם. בסופו של דבר, הבחור הזה במשך זמן קצר, הוא התחיל להתרגל ללמוד גמרא, הוא נהיה בן תורה, והוא הפך להיות בחור מצוין בישיבה. כשעזבתי, כשסיימנו את ישיבת אור ישראל, הלכנו לישיבות גדולות, הבחור הזה הלך לאיזו ישיבה, והתנתק הקשר. עברו שנים, כבר הייתי אברך מבוגר. הייתי פעם בבני ברק, אני הולך ברחוב, והנה פתאום מישהו קורא בשמי. הסתובבתי, אומר לי, אני פלוני. ואז נזכרתי שזה אותו אחד, אותו בחור שהיה באור ישראל. שאלתי אותו, אתה פלוני? כן, או שלום, התחבקנו, התנשקנו. ואז שאלתי אותו, מה אתה עושה היום? אמר לי, מה זאת אומרת? אני עדיין אברך. אני יושב ולומד. ואז סיפרתי לו את השיחה שהייתה לי עם הרב ניימן. ושאלתי אותו, תגיד לי, מה קרה עם כל האחים והאחיות שלך? אז הוא אומר לי, 10. כל האחים שלי אברכים. כל האחיות שלי נשואות לאברכים. בית של תורה. כשדיברתי איתו זה היה שנים אחרי שהרב ניימן הלך לעולמו. אבל הזכות הזאת של הרב ניימן, שהוא לקח אחד, ומה קרה בעקבותיו, אני לא יודע מה היום עם האברך הזה. מסתם הוא גם למד הרבה תורה ולימד הרבה תורה. אבל זו המשמעות של להעמיד תלמידים. לא להפסיד אפילו תלמיד אחד. כל אחד ואחד זה נשמה קדושה שחשוב מאוד קודם כל שהוא יהיה יהודי טוב, שהוא יהיה ירא שמיים, ואחר כך מי יודע, אולי לא רק שהוא יהיה יהודי טוב, אולי הוא גם יהיה גדול בתורה. והעמידו תלמידים הרבה.